דוד אדלר, אני אליד ירושלים, חייתי בה את מרבית שנותיי ואני חי בה גם, גם היום. קשה לי להצביע על, ה, על הרגע שבו חשתי שאני משורר. אמנם הרגשתי כבר מגיל מאוד צעיר, התחלתי לכתוב בגיל 15-16, אמנם חשתי שאני משורר בנפשי, אך מעולם לא הגדרתי את עצמי כמשורר, ממש לא. לעומת זאת, אני יכול להצביע ‫מתי הביטוי, המשורר דוד אדלר, ‫לא צרם לי. ‫זה היה בדיוק לפני שבועיים מהיום, ‫כשקיבלתי את פרס רמת גל, ‫ודניאל פאר קרא לי לבמה, ‫ואז זה לא צרם לי. ‫אני אציין שבפרס קודם, ‫כשאלכס אנסקי קרא לי ‫בפרס של צומת ספרים, ‫באותו ביטוי זה מאוד צרם לי. ‫ואפילו שהוצאתי את, את הספר שלי, המשורר דוד אדלר עדיין צרם, אם כי במידה פחותה. עכשיו העובדה שפרס פרס רמת גן, אגב, קיבלתי פרס לשירת ביקורים, וזה אולי מצ... מצריך הסבר מדוע הספר ראשון נכתב בגיל כל כך מאוחר. האמת היא שהיה ברור לי כבר מגיל צעיר ש... שבו התחלתי לכתוב, שהשירה לא תהיה, וגם הספרות, לא יהיו העיסוקים העיקריים שלי, והסיבה הייתה מאוד פשוטה, ידעתי כבר אז שקשה מאוד להתפרנס מזה. אולי אם ההורים שלי היו יותר עמידים, אולי הייתי הולך ללמוד משהו הומני, אני לא בטוח שספרות, אבל הואיל ולא זה היה המצב, הלכתי ללמוד בטכניון הנדסת אלקטרוניקה. ‫אבל הכתיבה ביעבעה בי תמיד, ‫וגם שם מצאתי פורקן מסוים בזה, ‫שערכתי שם את עיתון הסטודנטים אפסילון. ‫אחר כך חזרתי לירושלים, ‫התחלתי לעבוד במחלקה להנדסה רפואית. ‫במקביל עשיתי תואר שני ושלישי, ‫אבל כל אותה תקופה ‫כתבתי פה ושם, בחופשות, סופי שבוע. שבתונים, ואפילו ב... אפילו במילואים, בעיקר בשבירות, ואפילו, יותר אפילו, בהפוגות במלחמות. ויש לי שירים גם מזה וגם מזה בספרי. ככל שעליתי מעלות הניהול, כך יכולתי לכתוב פחות. כך למשל בעשר השנים האחרונות, שבהן כיהנתי כמנהל אגף. ‫וחבר פורום הנהלה בהדסה, ‫כמעט ולא כתבתי. ‫אפשר לומר שאפילו שלא כתבתי בכלל. ‫כשפרשתי, שכבו להם במגירות הרבה שירים. ‫הם היו לא ערוכים, לא מנוקדים, ‫כמובן לא מודפסים. ‫ערכתי אותם, להם הוספתי שירים חדשים. ‫לא הכרתי איש מעולם השירה, ‫והוא היה חשוב לי לקבל משוב ‫האם השירים האלה ראויים או לא ראויים. יצאו לי לבדוק את ההתקבלות שלהם בכתבי עת, לשמחתי הייתה התקבלות טובה מאוד. זה התחיל מיצחק לאור שקיבל אותם למיתם, והמשיך בכתבי עת רבים אחרים. בינתיים גם מצאתי ברי סמכה שהתרשמו משיריי, והמסלול להוצאת ספר היה פתוח. ספר הביקורים שלי נקרא סקיצות לתמונה בלתי שלמה, שיצא בהוצאת אבן חושן. הוא ספר עב כרס, הוא בין 176 עמודים יחסית לספרי שירה, הוא ספר עבה מאוד. והסיבה לכך היא מאוד פשוטה, הוא מכיל שירים שנכתבו במשך 50 שנה, מגיל 16 לערך עד גיל 65. הוא ספר מגוון מאוד. שלפי נימוקי השופטים בפרס רמת גן מכיל את כל אלבום חיי. הוא מכיל גם שירים ליריים, ביניהם שירים אינטימיים ווידויים מאוד, וגם שירים הגותיים. הייתי אומר שאיש שעוד לא אמר שהספר הזה משעמם, זה ממש כמו תוכנית כבקשתך. אני אקריא שני שירים מתוך הספר שלי. השיר הראשון יהיה "אביב בירושלים", אולי לכבוד יום ירושלים, שחל מחר, למרות שזה לא ממש תוכנן. אביב בירושלים. אביב בירושלים הוא בלתי נראה. עוד לפני שקיעה, רוח קרה כבר מגיחה מאחורי החומה. לא צריך ים, הערים, יצרני רוחות נודעים. אינם נלאים ממלאכתם העתיקה. אפילו ביום אביב לא ידעו רחם. בירושלים הכל מסובך, אפילו אהביב. השיר השני הוא "החיים האלה תחילתם ילדות", ובחרתי בו בעיקר בשל המקצב הפנימי שבו. החיים האלה תחילתם ילדות. החיים האלה תחילתם ילדות וסופם מוות. החיים האלה. והשנים העקרות, הגורליות, הזורמות, העוקבות, השקופות, המאושרות, הדאובות, החדשות, העתידות. גלגל הזמן מי ידע? סחוג הגורל אתה יודע. דחי תינוקות, אהבת אמהות. כל מה שיפה, מופלא, אכזר, קסום, פשוט, נורא, עלום, מטמיע מכולם. המתת אוהב רחום, אויב עריץ קנאי. האדם, איך הוא לוחם, מועף, שונא, מקנא, מתגרה בעצמו, בכוחו, בפשרו, בחולשתו, באי ידיעתו. וכי בידיעתו את האויב הנורא, העלום, הדואג, העורב, השותק, המציק, הרוגז, הקטנוני, הסולח לו, הממית, זוהי התשובה.